קשיים בתחום השפה והדיבור שנפוצים אצל ילדים בגילאי הגן יכולים להצביע על קושי בהתמודדות מאוחרת עם דרישות בית הספר. ואיתנו יפעת ניצן, קלינאית תקשורת, מנהלת המרפאה לשפה ודיבור ממרכז שניידר לרפואת ילדים. קודם כל, שלום לך, יפעת. מה המקצוע הזה של קלינאית תקשורת? קלינאית תקשורת עוסקת בכל מה שקשור בהפרעות שמיעה, דיבור ושפה ותקשורת. אצל ילדים. כן. זה כולל באמת טווח מאוד רחב של הפרעות, מבעיות בהיגוי של צלילים מסוימים, דרך בעיות במיתרי הקול שמתבטאות בצרידות, ועד טיפול בפיגור ובאוטיזם. גם אוטיזם. כן. כן, וגם גמגום. שזו בעיה מאוד מאוד קשה בדרך כלל. כן. עכשיו, הרבה מאוד ילדים מדברים בסין, בפין, בהפרעות היגוי, שאפילו יש להם את החן של הילדות. מתי באמת מחליטים שרק רגע, אתה מספיק גדול וזה כבר קושי, זה כבר לא חן? האמת היא שלכל הגה יש את גיל הרכישה שלו. וכל הגה אנחנו מצפים שהילד יהגה אותו בצורה תקינה בגיל אחר. למשל, רייש ולמד אנחנו מצפים שירחשו עד גיל 4. השין, סמך, זין, צדיק, השורקות, לעומת זאת, אנחנו נותנים עד גיל 6 ו-7 אפילו. Okay. כן, וברגע שהילד עובר את גיל הרכישה שכתוב בספרים, ולא רכש את ההגה בצורה התקינה שלו, אנחנו לוקחים אותו לטיפול ומלמדים אותו להפיק את ההגה נכון. איך מלמדים להפיק הגה נכון? אני מכיר אנשים בני 60, סעדיין מדברים ככה. סעדיין. כן. הם כנראה ימשיכו לדבר ככה. אבל בילדות יש עדיין גמישות ועדיין אפשרות לשינוי. דרך אגב, גם בגיל מאוחר יותר. זאת אומרת, אם יש לבן אדם מוטיבציה ורצון, אפשר לשנות. מה שאנחנו עושים כשבא ילד עם בעיית היגוי, אנחנו קודם כל מלמדים אותו להפיק את ההגה הבודד. אם זה רייש, אז אנחנו מלמדים אותו להפיק את הרר. במקום החיתוך הנכון ובאופן החיתוך הנכון. אחר כך אנחנו מעבירים את זה להברות, רע, רע, רי. אחר כך למילים, ראש, ראשון וכולי. ואז למשפטים ולדיבור השוטף. עכשיו, איך זה יכול להשפיע על יכולת קריאה? האמת היא ששיבושים בהגאים ספציפיים לא עושים שום בעיה ברכישת הקריאה. אלה לא שיבושים שמעידים על לקות למידה כלשהי, בניגוד לילדים שמשבשים הרבה מאוד הגאים, משבשים את הרצף של ההגאים במילה ולא הגה ספציפי. כאן יש לנו בהחלט סיכון ללקויי למידה. במקום מחסן, מסחן? למשל, אבל זה שוב תלוי באיזה תדירות זה קורה, אבל יש ילדים שבאופן עקבי ישמיטו את הייצור הראשון במילה, למשל אפוח במקום תפוח ועוצה במקום חולצה. טופלטוטוריטו זה דווקא מסוג השיבושים העקביים שלא מדיגים אותנו. שלא מדיגים אותנו. כן, אז קשה לעשות בסיטואציה כזאת ההבחנה המדויקת, אבל קלינאי תקשורת, אם אתם לוקחים את הילד, היא תדע להגיד לכם אם זה שיבושים באמת יותר גלובליים, שמתקשרים עם ליקויי למידה וצריכים לעורר איזושהי דאגה, ואם זה שיבושים ספציפיים שאין... עכשיו, אם ניקח את הדוגמה שנתת תפוח והפוח, מה הבעיה פה? הבעיה שהילד בעצם עושה לעצמו הקלות ברצף של ההגאים במילה. הפוח זה תקין בגיל שנתיים, אבל אם ילד בן 3.5 עדיין אומר הפוח, אז כנראה שיש לו קושי להגות את רצף ההגאים במילה. את רצף ההגאים, כלומר את המספר שלהם או להגות את תא? לא, אין לו בעיה להגות תא, כי במילה אחרת הוא יהגה את התא. אוקיי. הוא פשוט מפשט לעצמו את הרצף כי יש לו קושי ברצף. אוקיי? ואז כל המילים שהוא ידבר יהיו... ואז רוב המילים שהוא יפיק, ההגה הראשון בהן יושמט. וזה לא קשור ליכולת השמיעה שלו, נכון? לא. ברור שכשיש בעיית היגוי, אנחנו דבר ראשון שולחים כל ילד לבדיקת שמיעה. כי אם ילד לא שומע, הוא לא יכול ללמוד ולא יכול... נכון, אבל רוב הילדים שיש להם בעיות היגוי, השמיעה שלהם היא תקינה.
וזה משהו שלא קשור לשמיעה. אם מדובר בבעיות בהגעים ספציפיים, אז יש פשוט עניין של, הרי כשילד מתחיל לדבר, הוא לא מסוגל להגות בבת אחת את הכל נכון, ויש הגעים מסוימים שיותר קשים לו מוטורית, אז הוא משבש אותם. ריש למשל הוא הגה שקשה מוטורית יחסית, למד, ואז הוא מוצא לעצמו איזשהו שיבוש, איזשהו תחליף, ולפעמים הוא ממשיך איתו ככה גם הלאה. בעיקר אם ההורים מחייכים כי הם מבסוטים מהבדיחה. מותר לחייך, זה בסדר. בסופו של דבר השיבושים האלה הסתדרו, רובם בלי טיפול, חלקם עם טיפול, אבל השיבושים האלה הם באמת נובעים מאיזשהו קושי מוטורי התחלתי, שאחר כן. כך הילד פשוט התרגל והמשיך להגות באותה צורה. השיבושים באמת ברמת המילה הם נובעים מאיזושהי לקות למידה, שאנחנו נראה גם אחר כך כשהילד יצטרך להתמודד עם רכישת הקריאה והכתיבה. בואי תני לדוגמה. אותם ילדים שאומרים אפוח ועוצה בגיל 3.5, כן. רוב הסיכויים שכשהם יגיעו לכיתה א', אנחנו נראה קושי במה שנקרא המודעות הפונולוגית שלהם. מהי מודעות פונולוגית? מודעות פונולוגית זאת יכולת שהיא מאוד מאוד חשובה לרכישת הקריאה. זאת היכולת להבין שמילה בעצם מורכבת מצלילים בודדים. והיכולת לפרק את המילה לצלילים הבודדים שלה, לזהות מה הצליל הראשון, מה הצליל האחרון, לזהות ששולחן מתחיל בשוב. את מדברת העברות, את לפרק את המילה לעברות? יש כמה רמות של מודעות פונולוגית. הרמה הבסיסית זה חלוקת המילה לעברות. זאת אומרת, ילד צריך להיות מסוגל להגיד ששולחן, יש בו שתי עברות, שולחן. השלב הבא זה להגיד שבהתחלה אנחנו שומעים שול, ובסוף אנחנו שומעים חן. אחר כך, השלב המתקדם יותר זה לדעת שש נפרד מהתנועה או. אוקיי? שאלה שני אגרים שונים, בדיוק. אז האנליזה הפונמית היא משהו שמתפתח באמת מרמת המספר העברות במילה לבאמת לרמה של הצליל הבודד, וזאת יכולת שהיא קריטית לרכישת קריאה, משום שמה אנחנו עושים בעצם בקריאה? אנחנו מצמידים לסימן גרפי כלשהו, אות, צליל. אוקיי? אם אין לנו מודעות לכך שיש צלילים ושמילה היא רצף של צלילים, אז הסימן הגרפי שהוא האות מאבד את המשמעות וגם הרצף שלו מאבד את המשמעות. מה יכולת שליפה? אוקיי, יכולת שליפה היא היכולת להשתמש במילים שנמצאות באוצר המילים שלך בצורה ספונטנית, רצונית וכשאתה נזקק להן. כולנו מכירים את המצב שאנחנו רוצים לומר מילה, שם עצם אפילו שכיח שאנחנו בוודאות מכירים ויודעים והשתמשנו במילה הזאת הרבה פעמים לפני כן, אבל ברגע המסוים הזה המילה לא עולה, מה שנקרא עומדת על קצה הלשון, ואנחנו לא מצליחים למצוא אותה ממש. וזאת בעיה שכשאנחנו רואים אותה אצל ילדים לקראת כיתה א' ובתדירות גבוהה, כי הרי בתדירות כלשהי זה קורה לכולם. זה קורה לכולם, כן. כן, אבל אם זה קורה לילד בתדירות מאוד גבוהה, הוא נמצא בקבוצת סיכון לליקויי למידה. ואז אפשר לטפל בזה? אפשר לטפל בזה. רצוי לגשת לקלינאי תקשורת, לקבל טיפול מקצועי. כמובן שההורים יקבלו גם הדרכה איך לעבוד על זה בבית, אבל כדאי לעזר באיש מקצוע בנושא הזה. תני לנו כמה טיפים. כמה עצות, עצות להורים לשיפור בבית. לשיפור השליפה. כן. בדיוק. אוקיי. העיקרון בעבודה בכל הדברים, לא השליפה, רק, הכנה לכיתה א'. אז קודם כל, אם דיברנו כבר על שליפה, אז נמשיך עם כן. שליפה. בנושא של שליפה, אנחנו עובדים על קטגוריות. התיאוריה שעומדת מאחורי זה היא שהמוח שלנו מאורגן כמעין רשת, שכל המילים נמצאות בה כשהן קשורות למילים אחרות. לאסוציאציות שונות. כן, ככל שמילה מקושרת ליותר מושגים מהתחום הרלוונטי, כן. היא תישלף יותר בקלות. ולכן, אז איך אנחנו יכולים לעשות את זה עם ילד? אנחנו עובדים על קטגוריות, אנחנו עובדים על מיון של פריטים לקטגוריות כמו כלי תחבורה, בעלי חיים, מאכלים. אחר כך אנחנו ממיינים לתת קטגוריות, מאכלים בריאים לעומת ממתקים, חיות בית לעומת חיות טרף, ואנחנו משיימים, כלומר קוראים בשם לפריטים בתוך כל קטגוריה.
זה יעיל מאוד לעבודה על שליפה. אנחנו גם עושים את העבודה ההפוכה. אנחנו נותנים לילד קטגוריה, אנחנו אומרים לו למשל, בוא תגיד לנו את השמות של כל החיות שאתה מכיר, והוא צריך לשלוף מתוך הקטגוריה. זה גם אימון כן, מצוין. כמו משחק בארץ עיר למעשה, נכון, שאפשר נכון. אפילו לעשות אותו בלבל של, נכון, של ילדים נכון, יותר קטנים. נכון, זה משחק מילים. איך אפשר להעשיר את הילדים באוצר מילים? זהו, אוצר מילים זה גם דבר שהוא מאוד מאוד חשוב, וגם כדי לפתח יכולת כן. קריאה טובה צריך אוצר מילים עשיר, והיכרות מאוד קרובה עם שפה כתובה. צריך מגיל מאוד צעיר לספר לילד סיפורים. ולספר לו סיפורים כלשונם, זאת אומרת, לא להסתפק בדפדוף וסיפור לפי התמונות, אלא צריך שהוא ישמע את השפה הכתובה על המבנים התחביריים הייחודיים שלא שומעים אותם ביום יום בשיחה בין אנשים, הדקדוק, אוצר המילים הייחודי. ילדים שנחשפו לשפה כתובה מגיל צעיר, ואוצר המילים שלהם עשיר, הם יהיו קוראים טובים יותר. אנחנו היום לא רואים ילדים קוראים, כלומר ילדים בדרך כלל היום עם כל המחשבים וכל הדברים כמעט ולא קוראים. כן, זאת בעיה כאובה, אבל בגיל הגן, כשהם עוד לא יודעים לקרוא, אנחנו יכולים להקריא להם. זה יתרון. תודה רבה, תקריאו לילדים סיפורים, תספרו להם סיפורים, תדברו איתם הרבה, תחשפו אותם למילים חדשות. תודה רבה ליפעת ניצן, ולכם הצופים בבית.